מה שאנחנו נעשה היום, אנחנו לא נעזוב את נחל צאלים שם, אנחנו נמשיך לאורך נחל צאלים בקטע של הגבים שלו, בהליכה, כן, בהליכה. זה משהו כמו, אני מניח, שעה אולי, אבל זה אזור נורא יפה, שם הגבים, והם צריכים להיות עכשיו לדעתי מלאים, וזו הסיבה לכל הטיול היום, כי הקטע... Oh,
חברים, היי.